רגע, נשים בנוטרל. שער עם חלון פתוח. שער עם חלון פתוח, יאי! מוכן? כן, אבא, מוכן. יופי. התקיעה של היום זה המחולץ הראשון, המחלץ השני, טרקטור שהגיע למקום והולך להוציא את המחלץ ואחרי זה את המחולץ. אוקיי, אחד בחוץ. ברור שלא. יישר את ההגה, יישר, יישר. בסדר, הוא כבר הוציא אותו, הוא ברגע שהוא במומנטום. הוא לא ארבע על ארבע. נכון? אני אמרתי לו. עם למחולצים קפה. קפה לכולם. תודה רבה לרפי על זה שכינס אותי מהמקום, ואין כמוכם. והלוואי שיהיה עוד הרבה אנשים חילוץ הטבע הזה, זה נחמד מאוד. תודה רבה.